לכבוד שבוע האישה נכיר אישה מיוחדת שקבורה בהר הרצל. היא הייתה בת הארץ שנולדה במושב חירות, להורים שהיו ממייסדי המושב, בת הארץ שאהבה את הטבע הישראלי בכל ליבה. האישה הזו היא נחמה ריבלין, אשת הנשיא ראובן ריבלין שנפטרה בשנת 2019. נחמה זכורה כאישה צנועה, פשוטה ועממית, ואפילו כשחיה לצד בעלה בבית הנשיא, הייתה עורכת את קניותיה בשוק מחנה יהודה. היה לה חיבור מיוחד לטבע ולבעלי החיים, והיא עסקה כ-40 שנה במחקר באוניברסיטה העברית, בתחומים שהיא כל כך אהבה, ביולוגיה וזואולוגיה. ואיתה לעבודה היו באים שני הכלבים של הזוג ריבלין. כאשת הנשיא היא פעלה הרבה למען אמהות שכולות, איכות הסביבה וילדים עם מוגבלויות. ועל מצבתה בחלקת גדולי האומה בהר הרצל נכתב, בת הארץ, הושיטה יד לאחר ושמחה ברגעים הפשוטים של החיים.